חיפה מחפשת שער ראשון בשלושת המשחקים האחרונים, ארבעת המשחקים האחרונים. מכבי חיפה עם פתיחת פלייאוף נוראית, שער זכות אחד בשבוע שעבר של רוקאביצה, 3 הפסדים ברצף, והרבה סימני שאלה לגבי העתיד. זהו, הכל מוכן לשריקת הפתיחה. מכבי נתניה תפתח את המשחק הערב. מוחמד נאבק על הכדור הזה עם רז מאיר, אבל מאיר לא מצליח לעצור אותו. עוד ניסיון עכשיו ברגל שמאל, והכדור הזה לא טוב, אבל מגיע לאזור מסוכן, ושער! בית שיראי, 1-0 למכבי נתניה, בתום 6.5 דקות של משחק. לחץ של ה-2.5 דקות האחרונות מניב בסופו של דבר שער. הכדור לא היה מכוון לבית שיראי, אבל מגיע אליו איכשהו, והבחור הזה יודע להסתובב, יודע לבעוט למקום הנכון, וזה מספר 12 שלו השנה לפטוס בית שיראי. רוקאביצה שולח את הכדור שלו קדימה ורץ, נכנס לעמדה עכשיו כדי לנסות לנגוח. הכדור חוזר ונכנס! שועה משווה ל1-1. שער ראשון לירדן שועה במכבי חיפה. המשחק הזה נפתח בסערה. כדור קשתי של שועה שלא משאיר לדני עמוס שום סיכוי. אז סוף סוף הנה הדיבידנד הראשון. לא מבוקה, רוקאביצה, איזה מהלך נהדר, איזה מהלך נהדר. מבוקה הולך אל הקו ומעלה את זה, והנה זה בא. איזה כדורגל ראינו כאן. מכבי חיפה עם מנג'ק עולה ל2-1. הייתה התקפה יפהפייה מימין לשמאל. ירדן שועה שותף, מבוקה שותף, וכובש את הכדור הזה מספר 14 ז'ורג' מנג'ק. שני עקבים, עקב אחד, כדור עם הפעל שפה, מבוקה, הטיה אחת, ורגוץ' נותן לו את המטר, ואז הוא מקפיץ את הכדור לפינה הרחוקה, מוחמד לא מספיק להגיע. הכדור הזה נכנס פנימה עכשיו, ולא נכנס לשער. איזה כדור של שועה. שועה מצליח להעביר את הכדור שלו. איזה יופי של כדור רוחב. ונגיחה מצוינת. חיפה תיתן לנתניה לתקוף עוד ועוד. היא תספוג בסופו של דבר. הכדור הזה לברשצקי, הולך לפינה הקצרה, לא מצליח לסובב את הכדור פנימה לתוך המסגרת. תביא בבלימה טובה. מוחמד עם צהוב שני. זה נגמר לאלי מוחמד, עבירה די טיפשית. זה מייצג את המשחק שלו עם החלטה נוראית של מוחמד. תופס פה את שועה, הוא מתחרט תוך כדי המהלך, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. לקושנקו כעת. הזריזות של השחקן הזה היא פשוט בלתי רגילה. זה מלאדה? מלאדה. מסירה טובה של מלאדה. הנה הכדור עכשיו של ברשצקי, מחזיר את זה, וזה לא נכנס. עופרי ירד, הציל שם שער בטוח. הוא מוכן לשרקק, וזה מה שהוא עושה, והמשחק מסתיים. מכבי חיפה 2, מכבי נתניה 1.